לאמא שלי, חמוד וסוכר ביחד ולטבול אותו קצת ביין. קיקוש! תן לו למצוץ, הוא ירדם לה. קיקוש! תראי את החיקה. זה חמודי, מצלמת אותם? זה לפייסבוק דחוף. אמא, זה לפייסבוק דחוף. אני חייבת לערוך את זה. קיקוש! יאללה. הנה, בוא לפה ככה, הנה, איתה יש, הנה, מה? הקיקוש! תראי איך הוא זוחל, אמא. קיקו! וואי, אמא, יש לו פה כל העין שלו אדומה. קיבל פנס. מה צוקו? מה זה? מה, הנה. יש לך, מה? הנה. תשמעי איך הוא עושה. אמא, זה למוצץ שלו. אל תדאגי, אני אצלמת. אולי הוא רוצה מוצץ. גם מוצץ. אולי הוא רעב. לא, הוא לא רעב, הוא רוצה שירימו אותו. מכוער אחד, יא מכוער, אתה מכוער. זוזי! אבא! תעשה כפיים, תראה איך הוא עושה עם הידיים, תעשה כפיים! כפיים, הכי קם! תעשה כפיים! מה? תראי את החיקה. לא, זה לא שלך. אמא, ההיאבקות על המוצץ. הם עושים היאבקות על המוצץ. הם עושים היאבקות על המוצץ של לא. מה גבוה? בוא, תעייף. הוא נקי, אתה פינוקי. בוא ננוח עם קיקוש! אני אבוא שיתנו לך. מאור. הייתי באלחנטרה, למה את חושבת? תניחי אותו! יאללה, תלמי אותי איתו. למה?